איזה אווירה, וואו! היידה ראש צו! שמינית! מה זה סונג'רתי? עשיתי טובה! אחרי טיולים בקבוע פורקים גם פרקתי את הרכב של כל המורים, ניקיתי אחרי שכולם הולכים, ברור שסחבתי מלא ארגזים, פרקתי את ההגברה, תמיד מסדרת את התאורה, הלכתי לעזור לקשת המסיבה לפני שבת. איתנו היה גם הרב, תמיד משלימה את מה שחסר, יורדת הביתה, אומרים לי מהר, בקבוע אצלי נשארים לישון, אז מה אם לא בא לי היום? איך המורה אמרה לי, עשית פה חיים, אבל וואלה, אני לא רציתי. אמרתי לו סיפור ולא נעליים, כי אני סך הכל סונג'רתי. עשיתי. מה זה שטפתי? עשיתי כלים. שבת, זכות, טיול, זריחה, סמינריון, טיוש והפיכה. בבית שלי תמיד בוקר כיתה, וכמו מרקולית, הדלת פתוחה. את כל הבנות תמיד נסיעה, לצומת הגוש, לעלוש לאפרת, אבל את קצת נמאס לי, עשיתי פרסה, חבל ששכחתי אותה בכניסה. המפתח אצלי תמיד בשליפה, קבוע מנוהלת, זה די מסובך, ופעם זרקתי את המפתח בפח, נשארתי לנות המטבח. מיציתי, אני את שלי עשיתי. סונג'רתי